יופי, אני רואה שהעז הזו בהיריון, איזה יופי, העיגול הזה זה תינוק. לא, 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 העז הזו בכל. איננה בהיריון בכלל. מה שרואים פה זה בעצם כנראה צבר של כדור של שקיות ניילון וחוטים של שקי ניילון, שפשוט בתוך הקיבה הפנימית הפכו להיות מעין איזשהו כדור שיושב ומדמיין הריון, אבל זה לא הריון. כמה זמן זה בבטן שלה כבר? זה כבר מספר שנים, מעל 8-9 שנים. יופי, בת כמה העז הזו? 15. אחלה, תודה.